שהייתה בירושלים ב-1927, היא סבלה מהתערערות היסודות, בכל אופן כנסייה בת 1,000 שנה כמעט, והיא עברה אז תהליך של שיפוץ, וכאמור, לאחרונה התחיל תהליך בעיקר של מיפוי של כל הפיח והניקיון של הקירות. אתם תראו שיש עוד הרבה הרבה עבודה. הקירות מחופים בקרמיקה, אבל זה לא קרמיקה made in Jerusalem, זה קרמיקה שהובאה מטורקיה, קרמיקה מהמאה ה-17 שנתרמה על ידי ארמנים עמידים והכנסייה פה, ואתם רואים שאיזה תהליכים הסגנון עבר וכמה הקרמיקה בתוך הכנסייה מזכירה לנו בעצם את הקרמיקה הטורקית, הצמחית, המוטיבים הצמחיים, לעומת עבודות כמו שאתם רואים בקרמיקה המודרנית. כשאנחנו נכנסים פנימה, הגברים כמובן הורידו את הכובע במנהג הכנסיות. הטלפונים סגורים. אם יש עדיין מקום לשבת, אני מצוחקת, אבל במידה שכן, לא נהוג בכנסיות לשבת בסיכול רגליים, רגל על רגל. אז אם יהיה לכם מקום לשבת, אז תשבו.
כשמסתיים, או אם מישהו נמאס לו, אז אנחנו נפגשים פה, בסדר? והדבר הנוסף... לא שול, לא שול. לא יכול ככה. עכשיו צעק, עכשיו נתן צעק. הוא נתן לנו בפנים. לא סגור טוב. טוב, תקרא. איך זה סגור? מה לא בסדר? אני